כל המצאה גדולה, גם האינטרנט בעצם התחילה בראש של אנשים. היא התחילה מסיפורים של מדע בדיוני. למשל, כתב פעם סמואל באטלר ב-1863, וכך אציל בעיר מחוז יוכל לשמוע כיצד תוצרתו נמכרת בלונדון ולדון בעצמו עם הקונה, או לשבת בכיסאו באחוזתו ולשמוע אופרה בלונדון. הזמן והמרחק יחוסלו אז. מלחמת העולם השנייה והצורך בטכנולוגיה הם בעצם אלה שהמציאו את האינטרנט, ואני אראה לכם איך. זה המחשב הראשון של אפל, הוא מעץ, הוא להרכבה עצמית. המחשב הראשון שאפשר לקרוא לו מחשב, הוא הומצא ב-1944, הוא הומצא על ידי IBM, האורך שלו היה 18 מטר, הגובה שלו היה 2.5 מטר, הוא שקל 5 טון. היום מחשבים יכולים לעשות מיליון פעולות ביחד. אם יש לכם סלולרי חכם, והאמת היא שגם אם יש לכם סלולרי לא חכם, הוא יותר גדול, עוצמתי וחזק מהמחשב שהנחית את האדם הראשון בירח. זה היה הניסיון הראשון לחבר שני מחשבים. הם חושבים על זה פעם ראשונה ב-1964, ואומרים בואו נחבר את המחשבים שיש כבר היום באיזושהי רשת, בקו טלפון, וכל אחד יהיה צומת של העברת מידע, ונוכל להעביר מידע מאחד לשני, ממחשב אחד לשני. הם החליטו המדענים להעביר את המילים לוגין, הם התקשרו אחד לשני בטלפון, הם הצליחו להעביר את המילים, בין שני המחשבים, את האות L, את האות O, את האות G הם כבר לא הצליחו להעביר, ולקח להם לחבר בחזרה את שני המחשבים 4 חודשים. זאת האינטרנט, זאת רשת של מחשבים. זה לא מה שאנחנו משתמשים בו היום. כדי שנוכל להשתמש באינטרנט, המציאו לנו את זה. הסיבה שהמציאו לנו את העכבר זה כדי שלא כולנו נצטרך ללמוד לתכנת. ברגע שהמציאו את הדבר הזה, אפשר היה לגעת בפקודה שמישהו אחר עשה. מישהו תכנת ואנחנו רק נוגעים בפקודה. האינטרנט היא לא הווב. האינטרנט זה רשת של מחשבים. על הרשת של המחשבים המציאו רשת של מסמכים. הרשת של המסמכים זה האינטרנט שאנחנו משתמשים בו היום. ברגע שאנשים התחילו לתקשר אחד עם השני, ולא מחשבים התחילו לתקשר אחד עם השני, זה הרגע שבו האינטרנט הפכה להיות מה שהיא היום. היא רשת שמחברת אנשים. אחד הדברים שהמציאו ב-1980 זה המציאו מחשב בצרפת שקראו לו מיניטל. המחשב הזה, הממשלה רצתה להפסיק להדפיס דפי זהב. הדבר הנוסף שהיה בתוך המחשב הזה, היה בו צ'אט. היה בו צ'אט של שחמט. זה היה היישום הכי פופולרי במיניטל. אף אחד לא שיחק שחמט. היום האינטרנט הוא חלק מהחיים שלנו. עד לפני כמה שנים תמיד אמרתי בשלב הזה של ההרצאות, שבכל דקה מעלים ליוטיוב, אתר של הסרטים, 72 שעות של סרטים מעלים בכל דקה. אבל זה לא נכון יותר, כי מעלים 116 שעות בכל דקה. ואם אנחנו צריכים לסכם ולחזור אחורה ולחזור קצת למדע הבדיוני שדיברנו, ב-1968 אמר ארתור קלארק, ככל שאמצעי התקשורת היו נפלאים יותר, כן נראה התוכן תפל, בלתי חשוב ומדכא יותר. תודה רבה.